אנחנו נמצאים כרגע בסימולציה 5, פרק 2, שאלה 15, Easy Way, וכאן שואלים אותנו מה אומרת המילה monolithic in line 10, והאפשרויות הן tiny, שזה זעיר, religious, שזה דתי, poor, שזה עני, ו-made of one piece, עשוי בחתיכה אחת. ועכשיו אנחנו יכולים בעצם להסתכל על הטקסט ולראות באופן יותר רחב למה המילה הזאת בעצם מתייחסת. אז בואו נקרא מתחילת הפסקה כדי שיהיה לנו כמה שיותר הקשר. Although older narratives may tell you that the guillotine was invented in the late 18th century, מספרים לנו בעצם על הגיליוטינה, נכון? על זה שלרוב מספרים שהיא הומצאה בשנות במאה ה-18 המאוחרת. Most recent accounts recognized that similar decapitation machines have a long history. זאת אומרת שיש בעצם רישומים יותר מאוחרים או עדויות יותר מאוחרות שבעצם מכשירים דומים, מכונות דומות, כאן יש את המילה decapitation, עריפת ראשים, יש להם היסטוריה ארוכה יותר. The most famous and possibly one of the earliest was the Halifax gibbet. זה שם, שם של בעצם איזשהו מכשיר, a monolithic wooden structure. אוקיי, אפילו אם לא הבנו הכל, אנחנו מבינים שמדברים איתנו על דברים כמו גיליוטינה, כלומר איזשהו מכשיר, איזשהו structure, איזשהו מבנה, כלומר אם אנחנו עושים אלימינציה, אנחנו יכולים לראות שתשובה כמו פור, אני, לא תתאים פה. זאת אומרת, היא לא תתאים כדי בעצם לתאר את המילה, כדי לתאר איזשהו מבנה, נכון? עכשיו, אם אנחנו מדברים על משהו כמו גיליוטינה, שצריך בעצם לערוף ראשים, אז גם תשובה כמו אחת, tiny, לא תתאים, וגם religious לא מתאים מכיוון שאין פה בעצם התייחסות למשהו דתי. זה לא חלק בעצם מההקשר של הטקסט עד כה. לעומת זאת, מכשיר שעשוי בחתיכה אחת לצורך זה, זה רלוונטי לדברים מסוג של גיליוטינה, ולכן זאת תהיה התשובה. מה אפשר לראות, מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? קודם כל, כמה שיותר היעזרות מההקשר, בשאלות כאלו, בשאלות מהסוג הזה ששואלים אותנו מה משמעות המילה. ודבר שני, מאוד, עם הרבה דגש בהבנת הנקרא באנגלית, אבל גם בעברית, אלימינציה. שיהיה בהצלחה.